היי חברים, איזה כיף שחזרתם אלינו לעוד תוכנית שלנו בישראל בידור שואו. ירדן, היום בתוכנית אני חשה התקרבות משמעותית לדעת. טוב, זה כי אלוהים נגע בך, מירון, את מהממת. יואו, תודה חיים שלי, אבל לא, זה לא בגללי. פשוט השבבניקים, מאיה ורטהיימר ואורילה איזרוביץ', הם הולכים להגיע לכאן. טוב, אין יותר מצחיקים מהם. בהחלט, אני לא מאמינה שאני נשלחתי למשימה לראיין אותם. תאחלי לי בהצלחה רבה. שהשם יברך אותך בדרך למשימה הזאת. באמת, בעזרת השם. שלום לכולם, כיף שהצטרפתם אלינו בחזרה. אלם, את יכולה להגיד שלום, הבאנו פה את האורחת הכי שווה של ישראל בידור, תעקבו אחריה, יודעת הכל, יש לה את האייטמים הכי חמים והכי שווים, למטה פה האינסטגרם שלה, ותגידו שלום לאורחים שלנו, מאיה ואורי, מה שלומכם? שלום, שלום. איזה מגניבים, אתם יודעים, יש לנו מלא אורחים, ואני מרגישה שאתם האורחים הכי הרבה אנרגיה. אלם, אלם. אנחנו באלם. אתם באלם, אתם רוצים להגיד לה שלום? אלם, רוצים להכיר אותך, בבקשה? מה קורה עם הדמויות שלכם ככה ביחד בעונה הזו באמת? כולם מתים. לא! אל תעשו את זה לצופים שלנו, בבקשה. הם לא יתחילו לראות בגללך את זה, מאיה. רגע, אתם לא יודעים שיש תאונת דרכים בתחילת העונה? אוי ובוי. אוי ובוי. וזהו, אבל כולם חוזרים בשאלה? לא, זה עונת פלשבק. אבל כולם חוזרים בשאלה? כן. לא. לא, אתם ממש... אנחנו מתואמים על הוואן. היא מדברת לפי הדמות שלה. כן, אני לא צריכה להיות איתך בכל ה... אני רואה שאתם ביחד, אבל בסדר. אני עם אלים. אנחנו לא יכולים לספר כלום, מה זה השאלות האלה? באמת, מה, את ילדה? את יודעת מה, אני אשאל אותך, אבל שאלה טובה. נו. שאת יכולה קצת לדבר עליה. דברי. אבל תודה למחמאה, אני לא יודע, אבל תודה. סתם, תקיד. איזה... באת מבית שהוא לא קרוב למה שקורה בשבבניקים, איזה הכנות עשית בשביל להגיע לדמות בצורה נכונה? קודם כל, יופי של שאלה. תודה רבה. לא שאלה של ילדה. אני הכנתי אותה מראש. זה גם מאוד מקורי, סתם זה לא. אבל... אבל... קודם כל, ההכנות שנעשו לנו בשביל הדמויות כבר נעשו בעצם עוד לפני... בעונה הראשונה. כמובן. וכל אחד מאיתנו נדרש לתחקיר דמות אחרת. אני יודעת שהבנים היו בישיבות, וממש עשו... ישבנו לישון בירושלים. בישיבה. כן, כן. בישיבה, כן, עשינו איזה סופש. ופשוט כאילו, אני חייב להגיד שבאמת הכניסה לעונה הזאת הייתה כניסה מאוד מאוד חלקה. כאילו, הבאנו את הדמויות. ועם הכתיבה המדהימה של אלירן מלכה שהוא... אל תשכח שבאמת גם חייתם את הדמויות האלה כבר, זה לא כמו להתחיל אותם מחדש, זה משהו שכבר יש בך ותוסס בך. אבל אני חושב שברמת הדרמה, העונה הזאת היא פחות קומית, יותר דרמטית. היא מדהימה. הבת של רשי הייתה מניחת תפילין. את הבת של רשי? כל המשתנה, אתה לא רואה את זה? לא, שום דבר לא השתנה, הכל בדיוק אותו... נראה לי שהיא כועסת עליי. סדרת דרמה שאתה כל היום נוסע ללוקיישנים מטורפים. אתם מסקרנים אותי ממש. תקשיבו, זאת הולכת להיות עונה מדהימה. כל פעם. אורי, בא לי לשאול אותך שאלה קצת יותר אישית שהצופים שלנו ממש מתעניינים בה. נו נו. אתה מוכן אליה? נו נו. אתה בזוגיות כרגע? נו נו. שאלה מעניינת. אבל? כרגע לא. כרגע לא. שום קשר? טוב, זה... למי הזמן? כשזה יבוא, זה יבוא, אין איזה משהו. תקשיבי, בינינו אני גם לא מסכן, בואי. חס וחלילה שאתה מסכן לב. את יודעת, מוצאים את הזמנים, לירוני, נו, מה את עכשיו נכנסת? אוקיי. אנחנו בפגישה. עכשיו. תתחיל. עכשיו בפגישה? אנחנו עכשיו בפגישה. עכשיו אנחנו בפגישה. בדרך כלל, על מנת להפיג את המתח, אני אוהב לפתוח את הפגישות שלי באופן הבא. בפגישה הראשונה של הרב עובדיה ואשתו, הוא אמר לה שתדעי... משהו? שמשהו אחר? שמשהו אחר, משהו אחר. ותגידו לי, עוד מעט בחירות. למי אתם הולכים להצביע? אני כאילו מאוד לא אובייקטיבית, אני כאילו... למה? אני לא יודעת, משהו באוויר אומר לי שאני ככה... שאני... לא יודעת. שאני ככה מאוד מעורה בכל הפרטים מהבפנוכו. אתם יודעים, אתם אומנם יושבים עכשיו בשיחה רצינית, אבל נראה לי שאתם מוכנים לעשות פדיחות, בשלים למשימה שלנו. חד משמעית. חד משמעית, נכון? בשביל זה באנו. חד משמעית. בשביל זה באתם. אז בואו נעבור פשוט למשימה שלנו. קדימה! קבלו את גלגל המשימות. אורי ומאיה, אתם מוכנים למשימה הכי פתחנית שתכירו בחיים שלכם? לא! כל אחד בתורו, מה שיצא, תצטרכו לבצע. ואם לא, מותר לכם להגיד לא? רגנתי לכם פה צ'ייסר, טבסקו,
ישר פותח את הנשימה לקורונה. יו, תדעי לך שאם הייתם עושים תחקיר טוב, אני שרוף על חריף. באמת? נו, זה בא לך בטוב. וגם אני אעשה צ'ייסר. אני בעד, אני בעד שאורי יעשה צ'ייסר ואז יעשה את המשימה. את יודעת מה? זה בא לי טוב. זה הולך להיות הדיל שלנו. מה אתה אומר? מאיה, הבנתי שאתה אוהב צבע כתום, הבאתי לך את הכתום. אורי, הבאתי לך שחור, אל תתבאס, זה אחלה של צבע, כולם לובשים שחור. אין בעיה, זה קלאסי. מי רוצה להתחיל? מאיה. מה? בבקשה. מאיה? לידי פרס? תן, קדימה, לך על זה. אורי, יאללה, יאללה, קדימה. סובב אותה. טן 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 טן. מה יצא לנו? מה יצא לנו? מה יצא לנו? להזכיר לנועה קירל שהיא חייבת לך 20 שקלים מלפני שנתיים בצילומים לכפולה. מה לשים על ספיקר בבקשה? זה אחד הפשוטים ברמות. האמת שזה... אם היא לא עונה, זה הודעה קולית. מה? רק אמרתי את זה. סליחה. יש פה קוד אישי, ניתן לו להקליש. אפשר לעשות את זה בשביל אורי? בטח, ברור. אם גם אתם רוצים לדעת מה הקוד לטלפון של נועה קירל, תעקבו אחריי. אורי, תתקשר לנועה, ואם היא לא עונה... רגע, הוא עושה עכשיו את ה... את הקוד, אם היא לא עונה, אני מסכימה לך הודעה קולית, אני גם מפרגן לך בזה. או מיי גאד, אתם לא מבינים מה קרה פה עכשיו מאחורי הקלעים. באמת, כל ההפקה כזה. אני האמת, האמת שלא היה לי נעים. אתה לא יודע את הקוד, אין לך את הקוד. האמת שלא היה לי נעים, האמת שלא היה לי נעים. אין לך את הקוד, תודה שאין לך את הקוד. לי אין את הקוד. לי אין את הקוד. שלי לא היה את הקוד. או מיי גאד, אתה כאילו עושה להכנה. אבל אני אעשה לה הודעה קולית. מה קורה, חיים? אני בדיוק עובר פה על חשבוניות, וראיתי שבתקופה של כפולה, דווקא בעונה השלישית, כאילו בין השנייה לשלישית שעודנו בחזרות, אז הזמנתי לך סנדוויץ' סביח. וזה עלה לי 35 שקלים, לא משנה, אמרתי לו שאני חייל, זה היה זה. אז אפילו תחזירי רק 20, אפשר גם בביט. תודה, ואני מאוד אוהב את השיר שלך, גם חצוף וגם אמבולנס. תודה. מצוין! זה היה מאוד אמין, אני ראיתי שאתה נמון. ולהנה, תקשיבי. מה קורה, חיים? אני בדיוק עובר פה על חשבוניות. רמה גבוהה. אני לא ילד. את רוצה שאני גם אשלח להודעה? את רוצה גם לשלוח לנו? תגדילה, תשלחי לה תראו, עכשיו. תראו, יש פה רוח התנדבותית. היי, מאמי, את חייבת לאורי. חברים שם בבית, הכל אמיתי, הכל קורה פה בזמן אמת. היי, נועלה, זאת מאיה, אני מניחה שיש לך את המספר שלי. בכל אופן, אני רציתי להגיד לך שנייה משהו. אני ישבתי עם אורי עכשיו במונית, והוא אמר לי שאת חייבת לו, לא יודעת, 20 שקל, והוא עושה על זה, מה זה, כאילו, מה זה בהיסטריה, ומה זה לא בצדק, ואני יודעת שאת תחזירי לו את הכל בבית. וזהו, רק תגיד לך, תתקשר אליו, תביא אותו, והכל הכל, נשיקות, ביי. תודה. מצוין, והיא באמת שלך למי שלא מבין, נועה קירל שלך. כל הכבוד, מאיה, אני גאה בך. אני מרגישה פה את הרוח החברית שלכם, אתם יודעים? לגמרי. מעניין אם מי חוזרת קודם. רק מאיה, את יכולה עם יד אחת, אבל גם את תגיד, כי יש יד שתיים. צלמתם את זה? יש יד שתיים. פרזנטורית. טיק טק, טיק טוק. שתיים. קדימה. לשלוח הודעה לליקי. הופ, הופ, נעביר את זה. לשלוח הודעה לליקי, שלא בא לך להתאמן אצלה יותר. תגידי שאין לך כסף. אין לך כסף לאימונים. אין לך כסף לאימונים, זה לא אמין כל כך. לא נורא, תגידי לה שאת רוצה לחסוך כרגע. תגידי לה, אני עוברת תקופה, קורונה. כן, קיצוצים בקורונה, לא חייב, אין כסף. תגידי לה, אני לא צריכה אותך, כי אני מאמנת כושר בעצמי. בדיוק, בדיוק, משהו כזה. בהצלחה. שלוקי, אהבה שלי, תקשיבי רגע. קודם כל ראיתי מה שקרה עם השוטר, מה קרה? אני לא יכולה, אני לא יכולה! אבל זה התחיל מאוד יפה! אני אגיד שמה! אני אגיד שמה! אוקיי. אני מבטיחה שאחרי שהיא תענה, אני אסכים לך לספר לה. אוקיי? שוטר, אתה לא התנהגת יפה בינתיים, אני אגיד לך. בלי שישמעו את אורי ברקע, בבקשה. אני לא יודעת. יאללה. טייק 2, גו. שלוקי, תקשיבי שנייה, אני רציתי להגיד לך שהקורונה הכניסה את כל הבית שלי למשבר, ואין דרך לנסח את זה כמו שצריך, אבל אני לא אוכל להמשיך להתאמן, כי אין לי כסף. אני יודעת שזה לא נשמע אמין, אבל זה מה שזה. אני אוהבת אותך, נשיקות. כל הכבוד לך. קדימה, בגלגל. הגלגל שלנו אוהב את נועה קירל, הוא ממש מזמין אותה לאולפן שלנו, אני מרגישה את זה. בוא נראה. הופה. תכתוב בקבוצה. של ארץ נהדרת שבא לך... אני לחכות את חנין זועבי. בבקשה. תראה לנו שיש לך אכן קבוצה כזו, והיא קיימת ופעילה, ותראי לי שאתה שולח את ההודעה. דרים טים, אבל אני לא יכול לרשום מה שלחנו. אבל הנה, בבקשה, דרים טים. מה קורה בקבוצה שם?
יכולה לקרות לך. זה דברים שאני לא יכולה לראות? אני בהלם. אומייגאד. ההודעה הקולית גם? ההודעה הקולית הולך, בטח. אומייגאד, של מי הבולבול הזה? היי חברים, אז אחרי הרעיון שלי לעשות את אילנה דיין, הערב בעובדה, מה קרה? בסדר? אז יש לי רעיון אחר. חנין זועבי, אני יודע ששני עשתה את זה. עשתה את זה חמוד. חמוד מאוד אפילו. אבל אני חושב שאולי אם אני גם יוכל לעשות את חנין זועבי, זה גם יהיה ממש מגניב. אז תגידו לי מה דעתכם, אני בעניין, תודה. הוא שלח את זה, ושתדע שיש מצב שאני סידרתי לך חיקוי חדש בארץ הנהדרת, אחרי זה תבוא להגיד לי תודה, בסדר? אז זהו, כבר שאני עשתה את זה ולא עושים כזה לחברים. אז אולי תעשה, מה לעשות? יש כאילו מתישהו מסתיימות המשימות? למה זה עולה לי בבריאות, לפי דעתי? רק שנסיים אותם. מה, את רוצה אולי צ'ייסר? ליהנות מהאווירה, לנשום? הופ, הופ, שלך הכתוב, אז אנחנו הולכים לכתוב. לכתוב סטורי שאת רצה בפוליטיקה, בשם המפלגה שלך הוא גזר. בא לי שהגזר יהיה גמדי, לא יודע. גזר גמדי אתה רוצה? כן, שזה כאילו יותר מעניין. אוקיי, קודם כל בחרתי תמונה של גזר. מה קרה? מפיקה של ארץ נהדרת. תענה, על ספיקר בבקשה. ממו, שאני בדיוק מצלם פה משהו, אני אדבר איתך? לא, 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 לא. אוקיי, קלטה. תגידי, תגידי את זה עוד פעם, את על רמקול? אני על רמקול? כן. לא, אמרתי שיש איזה משהו שאפשר לעבוד על ליאור רמקול. קיצר, קלטו שאנחנו עובדים, תודה. את אישה חכמה, להתראות. אורי, תחי אותי. אורי, אורי, תמציא לסלוגן, תעזור לה. ולא, רגע. סלוגן נכון. אוקיי. היי חברים, יותר מזמן נתנו לרגע הזה. כי כשנמאס מהסגר... מפלגת מושכים, גזר. מושכים בגזר. יאללה. אוקיי, יפה. חברים, יותר מזמן נתנו לרגע הזה. אהבתם? אז החלטתי. אין, אני חד היום, תשימו עליי כיסוי שאני לא אתקור מי. תעלי לנו את זה. מאלה שלא יודעים חרוזים, מפלגת גזר, כי נמאס כבר מהגזל. מה האותיות כאילו של גזר? זה גימל כאילו... גזל. אוקיי, גימל גבורה, זין זה נחוץ, ורש... לא, מפלגת גזר. רואים מה אני יכולה לעשות? גזר. מהמם. היי חברים, יותר מדי זמן המתנו לרגע הזה, אז החלטתי להודיע שאני רצה לפוליטיקה ויש לי מפלגה, מפלגת גזר. וואו, זה דרמטי. כי נמאס כבר מהסגר! איזה סלוגן. תצביעו לי. תצביעו למאיה ורטהיימר. לכו תדעו, אולי אני שותחת לה פה עתיד. אם אתם מצביעים, אתם יכולים עם אצבע, או רק עם יד או יד שתיים. יאללה, היא העלתה את זה, חברים. העליתי. אורי, הגלגל האחרון, שוט, בבקשה. את הסרט שלי, הגלגל האחרון, אני כתבתי ב... עם דנונה שאכלתי. בבקשה. בוא נראה, בוא נראה, בוא נראה. אוקיי. מה יצא לאורי? מה אתם שם בבית הייתם רוצים שיצא לו? טם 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 אוקיי. הגלגל קיבל קצב. גלגל טוב לו. להתקשר לקולגה מארץ נהדרת ולהגיד שלא אהבת כל כך את החיקוי האחרון. אני אומרת, את בוחרת הקולגה. את גאיה. את גאיה? כן, בבקשה, תקשר לגאיה. לא, התקשרתי לה כבר לשני כהן. בסדר, שני כהן, גם מלכסים לספיקר ובוא נש... הלו. שלום. שלום. מה קורה, שניוש? רובי, מה העניינים? בסדר, את שומעת? היה לי כזה קצת זמן בבית ועברתי על התוכניות. עכשיו, את יודעת שאני חושב שאת מאוד מוכשרת. את החיקוי האחרון שלך לא אהבתי. איזה חיקוי היה לי האחרון? כאילו דווקא מה שעשית במה שצילמתם עם קופל. מה, את שיגל? דווקא את שיגל אהבת? כן, לא יודע, משהו שם כאילו לחץ לי קצת, את מבינה? אז זה מוזר, אתה יודע למה? כי אם היית עוברת לי משהו אחר, הייתי עוברת לך בסדר. אבל שיגל שכל יום עושה זיוג? לא, מה בעיה עם שיגל? ולא טוב שיגל? לא, פשוט... אבל האמת, מה אין לי איזה סיכון או משהו? מה היה זה תוכל לזכות? מה היה, מיכל הקטנה? מיכל הקטנה? אל תשרפי אותי, אבל את יודעת מה אני רוצה להגיד על מיכל הקטנה, את זוכרת אותה? אתה יכול לספר, אורי, אתה יכול לספר על זה. טוב, אז אני פה בישראל בידור, והייתי צריך להתקשר לחבר בקבוצה שלא אהבתי את הכל כך. שני, תדעי שהוא בחר אותך מכולם. פה חשדתי. פה נפל לי הסימון. אז אני אוהב אותך, וחברים, החקיינית והשחקנית נאמבר וואן בארץ. כפיים! כפיים לשני כהן. שלמת. שאני אוהבים אותך. אני עשיתי קונץ, אני מקווה שלא נפל לך הלב לתחתונים, אני מקווה. אומה,
אני מכירה אותך בחייך. לא, כי פתאום זה בלב כבד אני עשיתי, כי את יודעת, אני תמיד רק מפרגן ורק בטוב. אורי, אני רואה שאתה נהנה, אבל תעזור כמה זמן. לא, אני ברור שיש פה איזה קטע, כי אני שומע, זה לא אורי שלי, זה לא אורי שאני מכירה. שני, אנחנו אוהבים אותך ומעריכים אותך. שני, שרוף עלייך. תודה רבה. אני לדעת על מור מאיר, זה לא אורי שלי. אני אצא מפה, אני אדבר איתך. יש פה להמשיך שעות, וזה שיחות של קולגות מהעבודה. ולעשות מודיות, ולהסתכל. יש פה לראות רביבו, יש פה דוד צהר. תם הזמן, שני, אנחנו אוהבים אותך. זה ישראל אינטרטיימנט. ישראל, שוק, שוק, שוק. מאיה, אתה תמיד סובלת את זה? אי אפשר לעבוד ככה. זה מה זה לא מקצועי? כל פעם על הסט. באמת, כל פעם אוכל. עכשיו אתה תשמע, חברות, שעה וזה. הם לא חברים בחיים, מאמיתם. מאיה, באמת, מה קורה פה, חברים? מה היא אמרה עליי בזמן שדיברתי עם הזה? מה היא אמרה? אני חושבת להפסירים. טוב, חברים, אני מרגישה שאני צריכה לחזור אתכם פיזית למקום. היא דיברה עם עכשיו, שנייה, ממי, זה חשוב. חבר'ה, לא תדעו שמאחורי החיוך הזה שלה. מה היה עשית לשבאב? למה יש הרבה? על הסט היה מדהים, לירון. חברים, תודה רבה שהייתם איתנו, אנחנו נתראה בתוכנית הבאה. תודה. עם אורחים מפתיעים וטובים, תודה רבה לכם. אף אחד לא יהיה טוב כמונו. נכון. תזכרו את זה. אני שמה גזו ביקבי. טוב, טוב, עכשיו אחרי שהתחממנו, את מוכנה לידיעה הבאה? לא בטוח. אוקיי, עכשיו את מוכנה לידיעה כן, הבאה? כן, יאללה, אני מוכנה. יופי, כן. אני שמחה. אנחנו גלנו ומצאנו שהראפר טייגה, הוא התחיל עם ישראלית אנונימית באינסטגרם. לירון, אל תדאגי לה אחרי הידיעה הזאת, אנונימית היא כבר לא תהיה. כל הכבוד, כי הנה הגיע הרגע שבו אני חושפת אותה, קוראים לה שיר הידין, היא בת 19, חיילת מתל אביב. טוב, לירון, אני יכולה להבין למה הוא התחיל איתה. לגמרי, האמת שהיא באמת מהממת. מה זה, מהממת. כוכבת האגד מירן מנקס, היא העלתה פוסט אמיץ ומעורר השראה לחשבון האינסטגרם שלה. אין על מירן, מה היה שם בפוסט? אז זהו, מי שיש לו בעיה עם דם שלא יסתכל עכשיו על האייטם. הנה, אני עצבת אליי. מצחיקה אחת, נו. היא חשפה את זה שהיא הפסיקה להשתמש באמצעים היגייניים חד פעמיים, מפאת כך שהם מזהמים ועם כימיקלים, והיא פשוט עברה לרב פעמי. טוב, האמת שזה באמת מאוד מאוד מזהם, וכל הכבוד לך מירן, הפוסט מאוד יפה ומפורט, בכל מקרה אני ממליצה לקרוא. כל הכבוד לך. טוב, אם אנחנו כבר ככה קרובות היום... קרובות ברמות, אבל אנצ'וק, אל תדאגי, אני לא מתכוונת להיכנס ממכן או משהו כזה. לא, לירון, אין שום תחרות לאן, אני מוהבת בחקשות, תודה, אנחנו נהיה חבורה, אימאלה. יו, בוא ניכנס ביחד לחבורה. יו, בוא נעשה קבוצת חבורת המנחות. יאללה, סגרנו. טוב, תקשיבי, את זוכרת את הסדרה על ידי ראש הממשלה? ברור שאני זוכרת. אז לי בירן, קצת הרבה לפני שהכיר את אליאנה, ואפילו את דר זוזובסקי, התנשק בסדרה עם אחד השחקנים. די! שנייה, יש לי גילוי נאות לפני שאנחנו ממשיכות. עד גיל 4 שנים הייתי אצל קלינאי תקשורת, הייתה לי בעיה עם השין והסינוס, תזרימי, סבבה? אני מה זה זורמת את החיים שלי, הכל טוב, את עכשיו עושה את זה מצוין. טוב. שתדעי שהוא אחד השחקנים הכי טובים, ואף אחד... מלא שנים. גם אף אחד לא מדבר על זה, הוא פרץ לחיינו בכוכב נולד, אשכרה ב-2008, ומאז הוא לא מפסיק לעבוד. לירון, את גם התנשקתם לי, לא? כן, כן, בפסטיגל, רק נשיקה בפה, על מה את מגזימה? כן, לא זה נשיקה בפה, מה? כן, אליאנה זה היה בקליל, גם אפילו היית לידינו, לא... טוב, נעבור לטיפ היומי? כן, יאללה, כמו בכל תוכנית, אנחנו נציג לכם טיפ ממפורסם לסגר, והנה הטיפ שלך. עם כל הבאסה שבסגר, ויש באסה בסגר, אני אמרתי שאני אקח את האקסטרה זמן פנוי הזה לעשות את כל הדברים שתמיד דחיתי ליום שלא יהיה לי מה לעשות. אז דווקא עכשיו כשהכל סגור ואין לאן לרוץ ואי אפשר להיפגש עם חברים ולעשות יותר מדי דברים, זה הזמן פשוט לסמן וי על מלא דברים שיושבים פה ואנחנו שוכחים מהם. אני גם ניתפת את הזמן הזה ליצור ולכתוב מוזיקה, כי זה משהו שאני אוהבת. אז אני מציעה לכם לקחת את הזמן הזה ולעשות רק דברים שאתם אוהבים, גם אם זה אומר לנוח, לראות סדרות, ולא לעשות יותר מדי. זה בסדר, זו תקופה כזאת, וכל מה שאתם יכולים לעשות שדחיתם, זמן מעולה לזה. וואו, איזה טיפ מדהים! תודה שהייתם כאן איתנו בעוד תוכנית של ישראל לבידור שואו. תודה למאיה ואורי האורסים. תכתבו לנו עכשיו כאן למטה מי הייתם רוצים שיתארח בתוכנית הבאה שלנו, ואל תשכחו לעשות סאב, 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 סאבסקרייב. Showtime.